היי גיא, היום נדבר על אירוע מרגש במיוחד, שגם אותו הפרקליטות חיללה וגררה לכתב האישום. איזה אירוע מדובר הפעם? טקס בחירת מלכת היופי של ניצולות שואה. בסעיף 280 בנספח לכתב האישום בתיק 4000 מאוקטובר 2016 נכתב דרישה לסיקור השתתפות שרה נתניהו בטקס מלכת היופי של ניצולות שואה. הדרישה נענתה. מדובר באירוע מרגש, גדול, שמתקיים מדי שנה בחיפה, בנוכחות כ1,000 אורחים, בהם שרים, חברי כנסת, ראש העירייה, ובשנה ההיא נכחה גם אשת ראש הממשלה, שרה נתניהו. נכון, וניר חפץ, הדובר של משפחת נתניהו, כתב לישועה, יקירי, היה לכם וידאו באירוע, הנה מה ששלחתי כעת למיכל. ואז ישועה שלח בקשה למיכל קליין, מי שהייתה אז ראש מערכת החדשות בוואלה. חפץ שלח לכל ערוצי המדיה האלו את אותה הודעת דוברות, ואתר וואלה סיקר את האירוע כמו ערוצים רבים אחרים, כגון מאקו, מעריב, ישראל היום ועוד. אבל זה לא העניין. אני רוצה לקחת אותך לחקירה הנגדית בבית המשפט ב-19 באוקטובר השנה עם העדה מיכל קליין. אתה תהיה עורך הדין בועז בן צור ואני אהיה מיכל. בסדר? אני? בועז בן צור? איזה כיף לי. יפה. ועכשיו אני אומר לך שהפורמט הזה של ההודעות האלה של ניר חפץ זה כמו הודעה לתקשורת, וכך זה דוברר בשורה של כלי תקשורת. עכשיו, בין אם קיבלו את ההודעת דוברות ופרסמו, ובין אם שלחו כתבים למקום, כל אלה מצאו ערך עיתונאי בפרסום, נכון? כי זה פורסם. אני לא יודעת איזה ערך עיתונאי מצאו בזה ואיזה מערך שיקולים הם הפעילו. אני יודעת שזו ידיעה שלא הייתי מעלה באתר. אני, מיכל קליין, כשהייתי ראש מערכת החדשות, לולא הייתי מקבלת הנחיה מאילן לפרסם את זה, כולל באיזה מיקום ולאיזה שעות. אז אני אגיד לך מה מפריע לי. כן. אני לא מתווכח עם העמדה שלך, אבל יש לי שתי בעיות איתה, עם העמדה הזאת. אחת, שאנחנו רואים שזה ניוז ברור, כי זה מפורסם בכלי תקשורת. שתיים, גברתי, אתם, באתר שלכם, אמנם זה מלכת היופי של ניצולות השואה, העליתם שורה של פרסומים סמי-פורנוגרפיים, על שחקניות לוהטות א', ב' וג', לטיניות מתבגרות, ה' וו' וכן הלאה. אבל שיש את הטקס של מלכות יופי לניצולות השואה, וזה מופיע בשורה ארוכה של כלי תקשורת, פה זה לא מתאים לך? אבל להעלות את כל הגלריה המפוארת שהעליתם, זה מאוד מתאים לך? אפשר הסבר? זה לא יגרום לי לחזור בי ממה שאמרתי, שאני, כראש מערכת החדשות, לא מצאתי ערך עיתונאי בתחרות היופי של ניצולות השואה. בסדר? לא מצאתי. גם אם במאקו מצאו וגם אם בישראל היום מצאו, אני לא מצאתי. לא הייתי מפרסמת את הכתבה, לולא הייתי מקבלת הנחתה מפורשת. עדי, את הבנת מה קורה פה? באתר וואלה, שמלא תמונות סמי-פורנוגרפיות, לא רואים ערך עיתונאי בתחרות היופי של ניצולות השואה. כולם שם הרי ממש זוכה פרס סוקולוב. ואולי מה שהפריע למיכל קליין זו פשוט העובדה ששרה נתניהו הייתה שם. בקיצור, זה האתר שעל פי התביעה היה משועבד לנתניהו עם דלת פתוחה והיענות חריגה. תשפטו בעצמכם.